ברגע שאני עושה share my screen, אני מקבל על המסך שני טולבר. הראשון הוא העיקרי, אבל חשוב לשים לב לשני, איפה שכתוב you are screen sharing. אם אתם מסתכלים כאן על שלושת הנקודות, disable annotation from others. לא יקשקשו לכם על המסך. enable annotation. תמיד אתם צריכים לשים את ה-disable. אם דלוק לכם ה-enable, סימן שאחרים לא יוכלו לקשקש לכם על המסך.